מה קורה חברים? כאן גיא. ואנחנו בעוד סרטון, כן, לא תרמתי. בואו נרד למטה. נו, תרד. בואו נשים מנפקה. נו. כן, סליחה, בואו נשים רוקט. ובואו נעשה באטל. באמת יש לי באטל יותר אתם יודעים. יש 5. בואו נאמר פה, ואימור לא מוצלח. אבל לפחות פגענו במסתרת לו שזה כזה עוזר לנו. אתם גם... איי. שים פה ג'יינט מאחורי הבניין. בוא נראה מה יש לך לשים. בוא נראה. בוא נראה. מה תשים? מה תשים? באמת חבט גובלינים בייבי דרגון. הבן אדם משתגע, אני אומר לכם. בן אדם משתגע. תוריד את הבניין. איי. זה לא התקפה כזה טובה, אני אעצר אותה בשנייה. זה התקפה גרועה, בוא נגיד. אחת הגרועות. יפה. נשים פה פרינס כדי להוריד את הבניין השני. לא משנה להוריד את הבניין השני, נראה לי. שים חבית. והחבית... הורדנו לבניין. יש. נו, יאללה. נו, מונפקה. איי. איזה מעצבן. מונקר מסריח. לא, אני לא עשיתי. לא, תעופי פה, ולקיר, אופי, תודה. תשימו, בזה, סליחה שהכלבה שלי נובחת, כי היא שונאת כשהגלידה באה. איי, איזה מניאק הוא. מרציני, הוא כזה מניאק. טוב, סליחה שאני לא שמתי את הסרטון חברים. עד כאן הסרטון, אתם יודעים. ויאללה.